תולעת נראה לי הוא מחפיא. שקטע זה עשו? הוא אוכל משהו. הנה הוא אוכל. יאללה. ראית? אכל את זה, נחש. זה נחש. איזה קטע. הוא אכל את זה. כן, זה לא נחש, זה היה זה נראה לי. איזה זיקית חוק. עכשיו הוא בטח מחרבן. מתנקה. איזה יופי. אתה מצלם? בסרט.